שלום, תודה רבה שהזמנתם אותי. אני פה אולי בעולם אחד הבודדים שה-DNA שלו מדיני, רוב האנשים מסביב וה-DNA שלהם ביטחוני, והדיון בין המדיני והביטחוני הוא תמיד מרתק. אמר אלוף גלנט שיש לנו את הארבע שנים הכי שקטות מאז שהוא זוכר את עצמו ואמרה ציפי לבני שהיא מאוד גאה בזה שיש את השקט וצריך לזכור מי עשה אותו ולמרות שיש ארבע שנים שקטות אכן הכל יחסי כמובן אבל יחסית מאוד שקטות פעם אמר מישהו שלפעמים שקט הוא רפש והשקט הזה הביטחוני בהחלט בהחלט לא הועיל לנו מדינית. הייתי אומר שארבע השנים האחרונות סיבכו אותנו מדינית בעיקר באזור, במזרח התיכון ולמעשה יצרו מצב חדש ועל זה למעשה אני רוצה להרחיב בהמשך דבריי. באשר לעופרת יצוקה, גם זה נאמר, באנו במצב מדיני מעולה, מעולה. והסיבה לזה שהגענו לעופרת יצוקה במצב מדיני כל כך טוב הייתה א' ההתנתקות של אוגוסט 2005, שעשתה אותנו ממש מדינה פופולרית. העולם לא האמין שאריק שרון, שבהרבה מקומות... כהונה הקצב מביירות על מלחמת העולם הראשונה, אריק שרון מלחמת לבנון הראשונה, סליחה אל תשכחו שאני הייתי בטורקיה באותה תקופה אז אני זוכר את הכותרות האלה ואריק שרון הוא זה שמוציא אותנו מרצונו החופשי מעזה זה עורר התפעלות בכל העולם. אני זוכר שבעצרת האו"ם של ספטמבר 2005, אריק היה מלך העולם. ראשי מדינות עמדו בתור לקבל עשר דקות אצל אריק שרון. 2006-2007 גם היו שנות, שנים יוצאות מן הכלל, מדינית. זו פעם ראשונה שמדינת ישראל, גם אם לא הכל היה גלוי באותה תקופה, אבל היום אנחנו יודעים, דיברה סימולטנית עם הפלסטינים ועם הסורים ביחד, זה היה דבר שהיה נחשב בלתי אפשרי. תמיד ממשלת ישראל אמרה או שמדברים עם הפלסטינים או שמדברים עם הסורים. הנה דיברו ב-2006 ו-2007, או יותר נכון ב-2007 וב-2008, זה התחיל בסוף 2006, אבל 2007-2008 כל השנתיים דיברנו גם עם הסורים, גם עם הפלסטינים. עם הפלסטינים היה ידוע, ציפי לבני נפגשה איתם כל הזמן וגם מדי פעם אולמרט, עם הסורים לא היה ידוע עד מאי 2008, אבל ממאי 2008 גם זה היה ידוע. ואנחנו יודעים, כשאנחנו מדברים עם, הפל... עם השכנים שלנו, גם אם אין עוד הישגים, העולם אוהב אותנו. ולכן כשמתחילה המלחמה בסוף דצמבר 2008 אנחנו מדינה פופולרית. נכון שביום האחרון של המלחמה הגיעו סרקוזי וברלוסקוני, זה נכון, אבל את המזרח התיכון איבדנו במלחמה הזאת. איבדנו את טורקיה ואני הרבה פעמים מנסה לחשוב מה עבר אצל אולמרט בראש שבלילה בין יום שלישי ורביעי הוא אוכל ארוחת ערב באנקרה עם ארדואן וביום שישי כבר הייתה, כמו שגלנט אמר, ביום שישי הייתה צריכה להתחיל המלחמה שמעתם למה היא נדחתה כי הכתב של גלי צהל שידר את זה, זה נדחה לשבת אז אולי אולמרט ביום רביעי לפנות בוקר עוד לא יודע, אני לא, לא בדקתי את העניין, אבל העובדה שאתה יושב עם בן הברית שלך שמנהל לך את השיחות עם סוריה <coughs> ואתה לא מכין אותו יומיים לפני, הייתה אחת הסיבות למשבר כמובן המאוד גדול עם טורקיה. איבדנו גם למעשה את הפלסטינים. הרווחנו משת"פ. כבר כונה פה משת"פ אז אל תגידו, הרווחנו את הפת"ח אבל אה, הפת"ח הפסיד את העם הפלסטיני כתוצאה מהמלחמה הזאת ותכף נדבר על זה כי אני רוצה להסביר פה גם מה קרה. האלוף גלנט אמר שני דברים מדהימים, מדהימים, הוא אמר שבמלחמה יותר טוב לנצח 10-0 מאשר 25-5 שמה שקובע זה היחס. דבר שני מדהים, הוא אמר, שהכי חשוב מבחינת הפיקוד הצבאי זה אה, להשתלט על הממשלה, כי זה הגורם הכי מפריע, שני דברים מדהימים. כי, כי פה חלק מהדוברים כבר התמיאו שבמלחמה המודרנית, בעיקר בין מדינות, ולצורך הזה הפלסטינים נתפסים בעולם כמדינה, בעולם, לא אצלנו. הם נתפסים כמדינה, ואגב עוד מעט כבר בעצרת האו"ם יכירו בהם כמדינה, זה כבר דבר שהוא בלתי נמנע ולפי דעתי עוד יהיה לפני סוף השנה הזאת. במלחמות מודרניות הרבה פעמים המנצח הוא המפסיד, המנצח הצבאי בייחוד אם אתה מנצח 10-0 אתה מפסיד מדינית. וכשאתה מנצח 10-0, הוא תיאר את זה כל כך יפה, שאנחנו רכבת עם 120 קרונות והם איזשהו אופניים, וכשהרכבת עם ה-120 קרונות דורסת את האופניים ביחס של 1,300 לעשרה הרוגים, אתה הפסדת את המערכה על דעת הקהל. כי בדעת הקהל, שוב אני אומר, זה קשה, אבל דעת הקהל מתייחסת היום אפילו ברמה המשפטית למונח אקססיב יוסופורס, אלף שלוש מאות הרוגים לעשרה או לשנים עשר חצי מהמא של כוחותינו נתפס בעולם כאקססיב יוסופורס. אז נכון, המערב סלח לנו כי זה חמאס ונשאר ידיד והיחסים עם הברית נשארו טובים, אבל המזרח התיכון לא סלח לנו, לא סלח לנו ואנחנו היום, אחרי ארבע, ארבע שנים אחרי עופרת יצוקה אנחנו בלי מזרח תיכון, בלי, נכון שקרו עוד דברים, קרה האביב הערבי, אבל התפנית האמיתית הייתה אה, זה שטורקיה נטשה אותנו ועברה ממדינה אה, אפילו בעלת ברית אה, או לפחות ידידותית למדינה עוינת, זאת הייתה התפנית הגדולה, הדבר הזה שינה את כל מדיניות החוץ שלנו יש פה ותיקים שהכירו את מייסדי המדינה. המדיניות החוץ שלנו הייתה, באנו הנה על מנת להשתלב, אם אפשר גם לתרום, כשהיד מושטת לשלום לשכנים כל הזמן. אין מדיניות חוץ כזאת יותר. נכון שבאנו הנה כדי להישאר, אבל לא להשתלב. והיד לא בהכרח מושטת לשלום, כי אנחנו כבר לא מאמינים בשלום. ולכן קרתה פה... תופעה שהיא לא רק בגלל עופרת יצוקה, אבל לפחות מאז עופרת יצוקה שהפכנו ממדינה מזרח תיכונית למדינה בלקנית או ים תיכונית שהמטרות שלה הן השתלבות בחלק הדרומי או המזרחי של אירופה. אנחנו בולגריה, יוון, קפריסין, רומניה זה המרחב המדיני שלנו ולא השכנות המיידיות כמו שתמיד חשבנו וחלמנו ושאפנו ובחלק מהזמן זה היה. היה תקופה איראנית, ותקופה טורקית ותקופה טורקית ואיראנית, ואחר כך תקופה מצרית וטורקית ונשארנו עם יוון ובולגריה. כש, כשזה לא רק דברים שהתרחשו, זה דברים שלמעשה אנחנו השתכנענו שהם הדבר הנכון לנו. לדבר זה מהפך מדיני מהשורה הראשונה. אני רוצה להגיע קצת לעניין של קבלת ההחלטות. גם כן, היו פה דברים, אני יודע, אתם, אתם, יותר קל לכם לעכל את זה, אבל אני שהייתי 30 שנה במשרד החוץ, זה כל כך קשה לי לעכל, שיואב גלנט מנתח את המלחמות, אז הוא מנתח את, ה, את היחסים בין הפיקוד למטכ״ל. מי מנהל את העניינים? הפיקוד או המטכ״ל? פעם הפיקוד, פעם המטכ״ל, ובסוף הוא הגיע למסקנה שהכי טוב שהפיקוד ינהל במלחמות, איך הוא קרא לזה? חד חזיתיות, אני יודע איך הוא קרא לזה. בכל אופן, יש אסימטריות, לא, לא, לא אסימטריות, הוא התכוון שיש חזית אחת רק. בכל אופן, חד זירתיות. צריך להיות במלחמות איזון שהוא חייב להיות מקודש, מקודש, בין המדיני והצבאי, בין הביטחוני ו והאזרחי, זה חייב להיות איזון מקודש. לא יכול להיות שרק הצבא ינהל מלחמה ולא יכול להיות שרק המדיני ינהל מלחמה. הם לא יכולים אחד בלי השני. המדיני לא יכול לנהל מלחמה כי הוא לא יודע מה הצבא מסוגל לעשות. והצבאי לא יכול לנהל מלחמה כי הוא לא יודע מה אפשר לעשות מבחינת העולם. חייב להיות האיזון הזה. והאיזון הזה לא קיים, לא רק במלחמות, גם בין המלחמות הוא לא קיים. ועל זה דיברו כבר אגרנט וועדת וינוגרד, כולם מדברים על זה. והוקמה כבר, הוקמה המועצה לביטחון לאומי כדי לפתור את הבעיה, ולא פותרים את הבעיה הזאת. לא פותרים. עכשיו, כשאני מדבר... על איזון בין מדיני וצבאי אני מדבר על איזון בין DNA מדיני ודי.אן.איי צבאי כי זה שיש לך פתאום שר חוץ ושר ביטחון זה לא אומר ששר החוץ הוא מדיני וזה לא אומר ששר הביטחון הוא, ביטחון, הוא, הוא צבאי זה לא אומר ראיתם פה עמדה ציפי לבני ואמרה מפורשות ששרת החוץ דרשה לראות, ושר הביטחון דרש לדבר התהפכו היוצרות. שר הביטחון ישב במשרד החוץ ושר החוץ ישב במשרד הביטחון ולכן אי אפשר לסמוך על הדבר הזה כי במערכת הפוליטית הישראלית אתה לא יודע מי יהיה שר הביטחון, אתה לא יודע מי יהיה שר אוצר, אתה לא יודע מי יהיה שר חוץ וכבר זה הכל מקרי, זה כמו בהגרלה. זה לא אומר שמי ששר החוץ הוא מנהל את המערכה המדינית כי הוא ראש מפלגה ובייחוד בתקופת בחירות ודיברה ציפי לבני שזאת הייתה במקרה גם תקופת בחירות שאין ספק ואנחנו רואים עכשיו מה קורה בארצות הברית שנשיא ארצות הברית בתקופת בחירות אין, אין כלום, אין מדיניות חוץ, רק בחירות וכל הפוליטיקאים דומים לזה אז זה לא... אז אני אומר כשאתה מגיע למערכה אתה צריך מישהו מקצועי מדיני ומישהו מקצועי צבאי צבא מול הדרג האזרחי שצריך להיות מיוצג על ידי מישהו שהוא בדי.אן.איי מדיני לא פוליטיקאי שבמקרה נמצא כרגע בראש המערכת של, של, הדיפלומטית של ישראל ולכן לכן, אני, אם אנחנו לא נצליח לשמור על uh, האיזון הזה אנחנו נמשיך לעשות טעויות כל הזמן כל הזמן ואני אומר שוב זה אני לא מאשים פה באמת אף אחד כי מי שגדל במערכת הביטחונית אני גם הייתי חייל אפילו הייתי קצין בצהל אבל מגיל 21 אני אזרח אבל מי ש-30-40 שנה במערכת הביטחונית חושב אחרת מאשר מי ש-30 או 40 שנה אזרח או בעיקר אם הוא דיפלומט מה? את בן גוריון? בן גוריון היה גם שר ביטחון וגם... נכון, אבל תשמע, אני אומר שוב, אני אומר שוב, אני לא רוצה לנתח כרגע דמות-דמות, דמות-דמות, אבל, אבל העיקרון הה, הזה, אם אנחנו נשמור עליו, ואנחנו כשניכנס למלחמה, גם, גם נחשוב מה אפשרי מדינית כרגע ומה אפשרי בסיומה, אז לפי דעתי אנחנו נגיע למצב... שאנחנו נצא מהמלחמה לא רק מנצחים צבאית אלא גם מנצחים אזרח מדינית. אני רוצה עוד דבר אחד להגיד ש, שקרה לנו וקורה לנו והוא הוא, הוא קשה מאוד. העובדה שאין משא ומתן מדיני ויש לנו שקט ביטחוני לא אומרת שלא קורה כלום. אנחנו יודעים שקורים דברים. קורים דברים כל הזמן והדברים האלה ברגע שאתה לא מנהל מדינית את העניין העניינים מתנהלים על ידי מה שקורה בשטח ונקבעות עובדות שהן בלתי הפיכות ולכן אנחנו, אנחנו מגיעים כרגע לנקודה שאין לנו מערכה צבאית ואין לנו מערכה מדינית ולמעשה הכל נקבע בלעדינו בלעדינו, בלי, בלי היכולות הצבאיות שלנו ובלי היכולות המדיניות שלנו שהן בהחלט בהחלט קיימות. תודה רבה.